מסכת מועד קטן, דף כ"ז. אנחנו מתחילים בשורה האחרונה בעמוד הקודם. מביאה הגמרא ברייתא, תנו רבנן, ההולך ממקום למקום. אדם שהולך ממקום למקום לצורכי סחורה, ונפלה עליו אבלות, מה דינו? אם יכול למעט בעסקו, ימעט. אם הוא יכול למעט ככל הניתן בעסק המסחר, משום אבלותו, ימעט ואם לאו, אם מדובר כאן בדבר האבד שבאם ימעט בסחורתו הרי שיעבד ממונו, יגלגל עמהן רשאי להמשיך לעסוק בסחורתו אבל רק עמהן, דהיינו עם בני חבורתו שיצא עמם לצורכי מסחר ולא מעבר לכך. התוספות כאן בא ומבאר, שהלא למדנו לעיל בדף כ"ב שכאשר מדובר באבלות על שאר קרוביו מלבד אבי ואמו כאשר מדובר בדבר האבד, רשאי האדם לעסוק בסחורה מלכתחילה, אמנם בצנעה, אבל מלכתחילה רשאי לעסוק בסחורה, משום שמדובר בדבר האבד, ולא באביו ובאמו. אז במה אנחנו עוסקים כאן? באבלות על אביו ואמו, שרק בדיעבד, עד כמה שיצא כבר לצורכי מסחר, אנו דורשים ממנו ראשית כל שימעט, עד כמה שלא יכול למעט, אזי יגלגל ורק עמהן, דהיינו עם בני חבורתו, בסחורה. מביאה הגמרא בריתא נוספת ענו רבנן, ממתי כופין את המיטות, ממתי נוהג האבל מנהגי האבלות? שבכללם הוא כפיית מי שיצא מפתח ביתו, דברי רבי אליעזר. רבי אליעזר סובר, מאותה העת שיוצא האבל ללוות את מתו מפתח ביתו, מאותה העת חל... חלים עליו דיני האבלות. רבי יהושע אומר, מי שיסתם הגולל. רבי יהושע סובר שלא, רק כאשר נסתם הגולל על המת, זה אותו הרגע שחלים דיני האבלות. נחלקו הראשונים מהו סתימת הגולל. רש"י במספר מקומות סובר שהגולל זהו ארונו של מת. מי שיסתם ארונו של מת באופן שלא מתכוננים לפתוח אותו פעם נוספת, כאשר נועצים בו מסמרים, זהו הרגע שחלים דיני האבלות, כי מבחינתנו זהו תחילת רגע הקבורה. למעשה, ישנם ראשונים אחרים שחולקים. יש הסוברים שמדובר בהקמת מצבת אבן. על מקום קבורתו של המת, שרק באותו הרגע חלים דיני אבלות. יש איזו אוברים שזה בהנחת האבנים על מקום הקבורה של המת, או בהנחת העפר, דהיינו סתימת המקום בו נקבר המת. למעשה, בימינו אחר שאנחנו נוהגים הן להניח אבנים על מקום הנחתו של המת, ואת המת אנחנו לרוב לא קוברים בארון, ועל אותם האבנים ממלאים בעפר. למעשה כבר אפשר לומר שמאותה רגע של הנחת האבנים זה הרגע של קבורתו של המת דהיינו סתימת הגולל. בכל אופן זוהי מחלוקתם של רבי אליעזר ורבי יהושע. מתי חלים דיני האבלות? אומרת הברייתא מעשה שמת רבן גמליאל ופה לא גורסים הזקן כי אם מדובר ברבן גמליאל הזקן דהיינו הסבא בסופו של דבר רבי אליעזר ורבי יהושע היו נערים קטנים באותה עת. בוודאי שלא היו יכולים להורות הוראה לציבור. דבר רבן גמליאל נכדוש, הרבי רבי גמליאל הזקן. כיוון שיצא מפתח ביתו אמר להם רבי אליעזר, כפו מיטותיכם. דהיינו, תתחילו לנהוג מנהגי האבלות. וכיוון שנסתם הגולל אמר להם רבי יהושע, כפו מיטותיכם. אמרו לו, כבר כפינו על פי זקן. אחר שהורה לנו רבי אליעזר הגדול, שיש לכפות מיטותינו, כבר עשינו זאת מאז שיצאה המיטה מן הבית. מביאה הגמרא ברייתא נוספת, תנו רבנן: ממתי זוקפין את המיטות בערב שבת? מן המנחה ולמעלה. שבת לא נוהגים במנהגי האבלות, לכל הפחות בפרסיה, כפי שלמדנו לעיל. על כן יש צורך לזקוף את המיטות הכפויות לפני כניסת השבת. מאיזו שעה במהלך היום ניתן לעשות זאת? ממחצית השעה, בשעות זמניות, אחר חצות היום. שזה נקרא שעת המנחה. זהו הזמן שבו רשאים להקריב את התמיד של בין הארבעים. למרות שבפועל איחרו את הקרבת קרבת התמיד עד שעתיים וחצי לפני השקיעה, שזהו פרק הזמן של מנחה קטנה. בכל אופן, משעת המנחה, חצי שעה אחר חצות היום, זהו זמן של הקרבת התמיד. וזהו גם הזמן, אומרת הברייתא, שזוקפין את מיטותיהן. ופה מביאה הגמרא תוספת חשובה, אמר רבי ברונה, אף על פי כן אינו יושב עליה עד שתחשך. דהיינו, שלהפסיק מנהגי האבלות לא מפסיקים, עד שתחשך, עד כניסת השבת. אבל בכל אופן אנחנו מורים לך לזקוף את המיטה משום שאתם צריכים להתעסק בהכנות לצורכי שבת, לכן אתה זוקף את המיטה עוד מבעוד מועד. ולמוצאי שבת, אף על פי שאין לו להישב אלא יום אחד, חוזר וחופה, ואם מדובר שהיום השביעי לקבורה הוא יום ראשון ואז למעשה מוצא שבת הוא צריך להמשיך לנהוג מנהגי אבינות אבל רק ליום אחד ומקצת היום ככולו, נחלקו הדעות מקצת היום ככולו הוא מתחיל כבר מהלילה, ישב מעט בלילה ואז יקום או צריך דווקא מעלות השחר בכל אופן לא צריך עוד ליישב הרבה זמן בכל אופן אומרת הגמרא ש... על אף שאין לו לשב אלא יום אחד ומקצת היום ככולו ואז הוא כבר קם מהשבעה בכל אופן חוזר וכופה חוזר וכופה את המיטות כרגיל. תנו רבנן ברייתא נוספת הכופה מיטתו לא מיטתו בלבד הוא כופה אלא כל מיטות שיש לו בתוך ביתו הוא כופה לאו דווקא מיטתו שלו של האבל אלא כל המיטות שבתוך הבית כל המיטות שבבית האבלות כופין אותן הפוך ואפילו יש לו עשר מיטות בעשרה מקומות כופה את כולם אפילו שיש לו מיטות שפזורים בבתים שונים שלאו דווקא בית האבל שבו הוא מתאבל בתים שונים שבהם הוא היה רגיל לנוח לשים את ראשו למרות שכעת הוא לא ישן בהם כופה את כולן, ככה ליבא דעת מדעות הראשונים שמבארים את הדברים הללו ואפילו חמישה אחים ומת אחד כולן כופים חמישה אחים מת אחד מהם ומתפזרים האחים כל אחד לביתו כל אחד ואחד כולן כופין את מיתותיהן. ואם הייתה מיתה מיוחדת לכלים, אין צריך לכפותה. מיתה שמניחים עליה כלים, בגדים וכדומה, והיא לא מיועדת לצורכי שינה, אותה מיתה למרות שהיא בבית האבל, לא צריך לכפותה. דרגש, הגמרא תבהר מה זה דרגש בהמשך, אין צריך לכפותו, אלא זוקפו. דהיינו יכול להעמידו כרגיל. רבי שמעון גמליאל אומר, דרגש מתיר את קרביתה והוא נופל מאליו. צריך להתיר. את הלולאות שלו שהן קשורות ברצועות, תתיר את הלולאות בכדי שהרצועות אה, אה, ייפלו מ, מה, מהקשירה שלהם, וממילא כל האור שעוטף את הדרגש ייפול מאליו. זה לכל הפחות מנהג האבלות שצריך לעשות באותו הדרגש. דהיינו, על פניו רבות שאומר גמליאל, הוא חולק על תנקמה באופן זה שהוא מחמיר. כי תנקמה אמר שמספיק לזקוף אותו, מספיק להשאיר אותו זקוף, לא צריך. לכפותו. דהיינו זוקפו על הצד רק להורות בכך את מנהג האבלות, אבל לכפותו, ממש להפוך אותו, לא צריך. רבן שמעון גמליאל אומר שלא, צריך גם כן להתיר את קרביתיו. יש דעה נוספת בשבילו של רבן שמעון גמליאל, שהוא לא בדיוק, הוא לא חולק על תנקם באופן של מחמיר, אלא מקל. אומר לא צריך לזקוף אותו ולהטותו על הצד, אלא די לנו בלהתיר את קרביתיו ולהשאיר אותו לעמוד כפי שהוא עמד תמיד. מברקת הגמרא, מה היא דרגש? אמר אולה ארסה דגדה, מדובר במיתה של מזל. היו נוהגים בזמנם להניח איזושהי מיתה שלא לצורכי שינה, אלא לצורכי מזל. כביכול יש לנו רווחה בבית, רק להורות שיש רווח בבית, יש מקום שהוא נוסף, שאפילו שלא צריכים להשתמש בו, לא צריכים לישון עליו. אז זה מעין הוראת מזל. מברק הראשונים, למה אין בכך עניין של ניחוש וכדומה, כי זה רק עניין של לא שמאמינים בכך שזה יביא את המזל. אלא שנותנים איזה כמו הוראה כזאת של רווחות בבית. אמר לרב אלא מעתה גבי מלך דתנן כל העם מסובין על הארץ והוא מייסב על הדרגש מי קמיני דעדיין על האותים נביאה שלמות וינן ליה. שואל רב, איך ייתכן לומר שמדובר בארסא דגדה? הרי נאמר לנו במשנה שכל העם מסובים על הארץ משום כבוד המלך הם באים ומתאבלים עמו באבלותו ומסובים על הארץ שמסתערים בצערו והוא עצמו המלך מייסב על הדרגש שם הוא צריך לשבת ולא יושב על הקרקע אומר רבה רב, וכי יש דבר כזה שבדרך כלל לא יושבים עליו במהלך השנה וכל מהלך אבלות נגיד לאבל, למלך תשב על הדרגש הזה שלא יושבים עליו עד כמה זה ארסה דה כך שואל רבה עלולה מה תקיף לרבשי, מה היא קושי, מה אתה שואל? מידי דה ואה אכילה ושתייה, דה עדיין לא אוכליני ולא אשקיני, השתה אוכליני ואשקיני. אומר רבי השני, זה לא שאלה שעד עכשיו לא נהגנו כך ועכשיו נוהגים, זה מנהגי אבלות. כמו שבאכילה ושתייה לא היינו משקים ומאכילים אותו מממוננו עד עתה, וכעת אנחנו נותנים לו וזנים אותו מממוננו, וזה עניין של סעודת הבראה, כי זה עניין של מנהגי האבלות. כך גם לעניין הישיבה על אגדה, למרות שמדובר בדרגש שהוא מיתה של מזל, מושיבים אותו על כך, למרות שלא היה יושב עליה, על אותה דרגש, על אותה ארסה דה גדה, בכל מהלך השנה. אז זה לא השאלה. אלא היא קשיא הא קשיא, אם תרצה להקשות באמת שאלה, כך יש לך להקשות. לטען יש לנו ברייתא שאומרת, דרגש אינו צריך לכפותו, אלא זוקפו. והיא ארסה דה גדה, המים אינו צריך לכפותו. הטניא למדנו הברייתא, כופה ביתתו למד אותו בלבד, הוא כופה, אלא כל ביתות שיש לו בתוך ביתו הוא כופה. אז איך ייתכן שהוא לא כופה את הדרגש? זה מה שצריך להיות קשה לך. אבל לא צריך לכפות את כל המיטות בבית. ואם מדובר גם במיטה, רק שזה מיטה של מזל, עדיין הוא צריך לכפות גם אותה, את אותה המיטה. למה הוא לא כופה? אלא בוודאי שזה לא ארסא דה גדא. אומר דגמר מאי כושי, המי... הרי אפשר לומר מידי דהא והמיטה מיוחדת לכלים. אפשר לומר שארסא דה גדא היא בדיוק כמו המיטה מיוחדת לכלים. דתנן למדנו בברייתא, אם הייתה מיטה מיוחדת לכלים, אינו צריך לכפותה. אז אין בכך שום שאלה. את כל כופה, מיטות שלא מיועדות לשינה, אינו כופה, לכן אין מכך קושייה על אולה, אלא היא קשיא, הקשיא, אם, אם יש לך קושייה עליו, איך ייתכן שזה ארסא דה גדא? קשיא לך להקשות. הרי למדנו, רבן שמעון גמליאל אומר, דרגש מתיר קרביטיו, והוא נופל מאליו. דהיינו יש לך להתיר את הרצועות מהלולאות, וכך ייפול האור מאליו. ואיסל קדתך ארסא דגדה, גדא, מהי קרביטינית? אם מדובר במיטה, מיטה רגילה. איזה קרביטין יש באותה המיטה? הרי מיטה בדרך כלל, מה שעושים, לוקחים אילו שהם חוטים חבלים, ומושכים אותם מדופן אחד לדופן השנייה של המיטה, באופן של שתי וערב, והם קבועים בה. אין בה איזה שהן רצועות ולולאות שאותם יש להתיר. אז איך ייתכן אם אתה רואה לא שמדובר במיטה רגילה רק כשמיטה מיועדת למזל, למעשה בסופו של דבר אין בה שום קרביטין. אלא אומרת הגמרא, אתה צודק. לא מדובר כאן בארסה דה אלא בדבר אחר. מה? כי עטא הרבין, כשרבין הגיע מארץ ישראל לבבל, אמר לעומר מרבנן, אחד מהתלמידים, ורב תחליף אבר מערב אשמה, דהבה שכיח בשוק הדה גילדאי, הוא היה עצמו מצוי בשוק הרצענים של מעבדי אורות, והוא יודע בדיוק במה מדובר, ואמר לו, מהי דרגש? ערסא דצלעא, מדובר במיטת אור. מיטת אור שהיו הנגידים, השרים, היו לוקחים איתם לדרכים, שהיא הייתה מיטה כמעין מיטה מתקפלת. דהיינו שכל הדפנות של המיטה, הקרשים היו קיימים, ולהם היו מחוברים לולאות מסוימות מאור, ללולאות הללו היו קושרים את הרצועות, את הקרביטין, וכך היה האור נמתח על המיטה, והיו יכולים להסיר את זה מתי שהם היו חפצים. זה נקרא דרגש. זהו אותו הארסא דצאלא, שכלפיו אמרנו שעליבא דתנא קמא, זוקפין, עליהם על שם גמליאל, מסירים את קרביטיו. אומרת, מה היית מרנמי, אמר אבירמיה, דרגש סיירוגו מתוכו, מיתה סיירוגה על גבה. סיירוג זה מלשון סיירוגין. דהיינו שהרי, כפי שביארנו במיתה, אנחנו מושכים חבלים שתי וערב, ולא צמודים אחד לשני, אלא כמעין סיירוגין, כך שיוצא כמעין משבצות במיתה. אז לגבי דרגש סיירוגו מתוכו, מאחר שאנחנו קושרים אותו אל הלולאות שבולטות מהדפנות של המיתה. לגבי מיטה, סירוגה על גבה, אנחנו מושכים את החבלים וקושרים אותם ומלפפים את דפנות המיטה. עומד, מה אמר רבי יעקב, בראך אמר רבי יהושע בן לוי, הלכה כרבן שם בגבליאל, שמה? שמתיר קרביטה והוא נופל מאליו ואין צורך לעשות מזה, כי בכך שהוא מושך את אותם הקרביטים ומסיר אותם מהלולאות, בסופו של דבר הוא מבטל את שם המיטה מאותה הדרגה, שמאחר שלא מדובר במיטה קבועה בבית, לא צריך לכפות אותה. אומרת הגמרא, אמר רבי יעקב ברחה, אמר רבי אסי, מיטה שנקליטיה יוצאין זוקפה ודיו. נקליטי המיטה, אלו הן בליטות שבולטות מעל המיטה. הם יוצאים כמעין שני יתדות, מראש המיטה ומתחתיתה, כלפי מעלה, בכדי שעליהם יניחו עוד מות אחד, ועליו יניחו כמעין קילה, בכדי לעצל מפני השמש, החמה, או הזבובים. אז למעשה, מאחר שיש לה בליטות מלמעלה, לא ניתן לכפות אותה, אלא זוקפה כפה ודיו, אפשר רק להעלות אותה על הצד, ומספיק. כך רשאי האבל לעשות. תנו רבנן, ברייתא נוספת, ישן על גבי כיסא, או על גבי אודיאני גדולה, דהיינו מכתשת גדולה שהפך אותה, ואפילו יותר מזה, על גבי קרקע, אותו האבל, כך הוא ניסה לנהוג בעצמו מנהגי האבלות, שלא על גבי המיטה הכפויה, לא יצא ידי חובתו. אמר רבי יוחנן שלא קיים כפיית המיטה. למה הוא לא יוצא ידי חובתו? כי הרי צריך האבל, מדינא דרבנן, לכפות את מיתתו. דהיינו בדווקא, חלק מענייני האבלות זה לכפות את המיתה, ויש כאן עניין של סמלי יותר על ענייני האבלות, יותר מאשר להצטער. נכון? הצטערת בזה שישנת על הקרקע, אבל לא קיימת בכך. את מה שרבנן גזרו לכפות את המיטה ולכן לא קיים את כפיית המיטה עד כמה שהוא לא עשה זאת בפועל למרות שהוא ישן על גבי קרקע ועל גבי שאר דברים שאינם נוחים. תנו רבנן בריתא נוספת. מכבדין, דהיינו מטאטים, ומרביצין מזלפין מים בכדי לרבץ את האבק בבית, בבית האבל, ומדיחין קערות וכוסות וצלוחיות וקיתוניות בבית האבל ייתן לעשות את כל הדברים מלאכות הבית הנוהגות בדרך כלל לשטוף כלים אפשר ואין מביאין את המוגמר ואת הבשמים לבית האבל. אבל מה שקורה כן מוגמר, בשמים שמעשנים אותם, כמה מספר סממנים, ככה היו, מדליקים אש מתחת ומעשנים אותה כדי שיהיה ריח טוב הבית, זה לא ניתן לעשות בבית האבל. למה? כי יש כאן תוספת עונג. זאת דוגמה, אין היא, איך שייך לומר שאי אפשר לעשות זאת? ועתנא בר כפרק אכל שנה ברייתא, אומרת הבריתא אין מברכין. לא על המוגמר ולא על הבשמים בבית האבל, מפורשות. כתוב שלא מברכין שם. מה זה אומר? ברוך יהודה לא מברכינן, הא� מייטינן, משהו שלברך רק לא מברכים בבית האבל, אבל להביא את המוגמר והבשמים לבית האבל, כן מבין, מפורשות. עובד נגמר לא קשיא, הא בבית האבל, הא בבית המנחמים. על פי הפשט באה גמרא ומחלקת, ואומרת שהברייתא שאמרה שניתן להכניס את המוגמר ואת הבשמים, מדובר בבית המנחמים, מקום שבאים המנחמים לנחם את האבל, מפני כבודה, אם יש שם איזשהו ריח רע, אנחנו רוצים להסיר את הריח רע, אפשר לעשות .업. רק שברוך אלוהים וחילה. הברייתא שעשרה עוסקת בבית האבל מקום שרק האבל יושב בו. אם רק האבל יושב בו, דהיינו מקום שהוא יושן שם לדוגמה, לא מקום שבאים לנחם אותו, שם לא ניתן להביא את המוגמר והבשמים, למה? כי יש כאן תוספת עונג. יש דעה נוספת איך לבאר את הדברים, פירוש שני. שבדיוק הפוך, במקום שה... שמדובר בבית האבל, דהיינו, במקום שהמת נמצא בו, ומילא יש חשש שש... שמא יש שם סירחון, שם כן ניתן להביא מוגמר ובשמים, וזו הבריתה השנייה. מה שאין כן בית המנחמים, מקום שהאבלים יושבים ללא המת, שכבר הוציאו את המת משם, קברו אותו, ובאים רק לנחם את האבל, שמה אסור להניח מוגמר ובשמים. אומרת המשנה, אין מוליכין לבית האבל, לא בטבלה, ולא באסקוטלה, ולא בקנון, אלא בסלים. כאשר מוליכים את המזון לבית האבל, צריך לדעת שלא להוליך אותם, לא בטבלה, דהיינו מין דף של עץ, לא באסקוטלה, מין קערה גדולה, לא בקנון, גם זה סוג של סל גדול, אלא רק בסלים, דהיינו סלים פשוטים. ואין אומרים ברכת אבלים במועד, כאשר מדובר בכל המועד, לא ניתן לומר ברכת אבלים, ברוך מנחם אבלים, מה שאומרים בדרך כלל האבל, כשבאים לסעודת אברהם, אבל עומדים בשורה ומנחמים ופוטרין את הרבים. עומדים בשורה, דהיינו, בזמנם זה היה שעוברים לפני האבל, אחר הקבורה ומנחמים, או תאמרים לו דברי ניחומים, זמננו יותר שעובר בין שתי שורות וקוראים לו אמרות של ניחומים לאבל. שפותרים את הרבים, יש כאן מספר דעות, או שפותרים את הרבים שלא מצריכים אותם לנחם במהלך המועד מעבר לכך, ויש עוד דעה שאומרת שאחר שהם כבר ניחמו כך במועד, לאחר המועד לא צריכים שוב פעם לבוא ולנחמו. כי זו זוהי הדרך שמנחמים במועד, למרות שלא היו אומרים ברכת אבלים ולא עשו את, ה, את כל עניין האבלות כסדרה במהלך המועד. אין מניחין את המיטה ברחוב. שלא להרגיל את ההספד, בחול המועד לא מניחים את המיטה, מיטתו של המת ברחוב, כי ככה היו בדרך כלל מספידים. היו מניחים את המיטה ברחוב, ככה היו אנשים באים, רואים שיש שם מת, מתכבצים וקוראים בהספד. וכדי שלא להרגיל להספדים בחול המועד, לא עושים זאת. ולא של נשים, לעולם, מפני הכבוד. לעולם לא מניחים מיטה של אישה ברכורה של עיר, גם לא בכל המועד, אלא בכל מהלך השנה, מפני הכבוד, מפני כבודה של האישה. יש מבארים שזה מחמת שמע יצא לדם נידות ויראו את זה על גבי התכריכים הלבנים ולכן תתגנה אז מפני הכבוד לא מניחים מיתת אישה לעולם ברחובה של עיר. תנו רבנן ברייתא בראשונה היו מוליכים בבית האבל עשירים בקלטות של כסף ושל זהב ועניים בסלי נצרים של ערבה כלופה מלכתחילה כך היו מביאים את המזון אל בית האבל, ובבית האבל, ככה היו מוליכים אותו, של העשירים בכל מיני קערות, כלים, סלים, שעשויים מכסף ושל זהב, לעניים בסלי נצרים של ערבה כלופה. משום שכל בני העיר באים ומתקבצים בבית האבל, הן בסעודת האברה, הן בניחומים, היו עניים מתביישים. היו מתביישים שכך נוהגים אצלם, לעומת אחרים עשירים יותר. התקינו שיהיו הכל מביאים בסלי נצרים של ערבה כלופה, מפני כבודן של עניים. תדור בנהל בריתה נוספת מעין אותו העניין. בראשונה היו משכין בבית האבל עשירים בזכוכית לבנה ועניים בזכוכית צבועה. מבחינת תנו שכר לעובד ויין למראה נפש, יש עניין להשקוד אותם ביין, כך התקינו חז"ל, עשרה כוסות של יין לכל הפחות, משכין את האבלים, בכדי שתשכח מהם מעט האבלות, להרגיע אותם מעט. אז איך היו משכין בבית האבל של העשירים? בזכוכית לבנה, זכוכית שהיא מובחרת, חשובה, שמדריז זאת על זכוכית השקופה של ימינו, שבזמנם לא הייתה מצויה. ועניים, בזכוכית צבועה, שהיא זכוכית מלוכלכת יותר, וצבועה, שהיא יותר זולה. והיו עניים מתביישים, עד כדי כאילו הכל משקיעים בזכוכית צבועה מפני כבודן של עניים. עוד עניין, בראשונה היו מגלים פני עשירים המתים. מת עשיר, היו מגלים את פניו. היו לו פנים מעודנות. מגלים את פניו, בכדי שכולם יתנו אין ליבם לבכות ולהצטער יותר, שיראו את הפנים ויגידו, פנים יפות כאלו הולכות להאכל בידי התולעת. ופני עניים לעומת זאת, מכסים פני עניים, מפני שהיו מושחרים פניהם מפני הבצורת. גם ככה הפנים שלהם היו מושחרים מחמת כל הרעב והסבל שהם עברו, אז לא העניין לגלות את פניהם. אז ככה עושים, של העשירים מגלים, של עניים לא מגלים. והיו עניים מתביישים, התקינו שיהיו מכסים פני הכל, מפני כבודם של עניים. בר בקליחה, דרגה שזו היא מיטה מכובדת יותר, עניים בקליחה שהיא שמ... מיתה שהיא עשויה כמעין סולם. והיו עניים מתביישים, התקינו שיהיו הכל מוציאים בקליחה, מפני כבודן של עניים הוציאו כולם גם את העשירים באותה מיטה פשוטה. בראשונה היו מניחים את המוגמר תחת חולי מעיים מתים. למה? החמאט שיכול לצאת מהם סירחון, אז היו מניחים שם את המוגמר כדי להדפיק קצת ריח טוב. והיו חולי מאיים חיים מתביישים. היו חיים אומרים, הנה, ככה עכשיו כבר נסתכל עלינו, שבמיטתנו יהיה ידוע שהיינו חולי מאיים בחיינו, וישימו בכדי להפיג את הריח מאיתנו. אז ידעו להבדיל בינינו לבין אחרים שהם לא מפיצים ריח רע. אז היו חולי מאיים חיים מתביישים, הם מסתכלים על כך כבר מחיים. התקינו שיהיו מניחים תחת הכל מפני כבודן של חולי מאיים חיים. מניחים תחת כולם את המוגמר. בראשונה היו מטבילין את הכלים על גבי נידות מתות. כלים אלו הם גם כלים רגילים וגם בגדים. היו מטבילין אותם כידוע שנידה נוגעת בבגד, לובשת את הבגד, בסופו של דבר היא מטמאת אותו, צריך להטביל אותו. אז היו מטבילים אותם יחד עם הנידות, עם הנידות המתות. והיו נידות חיות מתביישות, שככה יעשו להם במיטתן. התקינו שיהיו מטבילין על גבי כל הנשים מפני כבודן של נידות חיות. על גבי כל הנשים בנידה. בין אישה שהיא הייתה מתה כשהיא נידה, בין אישה שהיא לא נידה, על גבי כולם היו מטבילין כדי שלא יבואו להתבייש. בראשונה המטבילין גבי זווין מתים. אדם, זכר, שיצא ממנו איזושהי זיווה, זיווה היא גם כן באישה, שיצא ממנה זיווה באמת זיבתה, אבל זה כבר היה גם כן קשור לעניין הנידות, אבל בכל אופן, פעם אנחנו נראה לגבי גברים, זווין, שהיו טביעים בתמומת זיווה, אז היו טביעים את הכלים גם כן על גביהם. והיו זבין חיים מתביישים, התקינו שיהיו מטבילין על גב הכל בפני כבודן של זבין חיים, שלמעשה זה לא אשמתם, יש להם איזושהי מחלה שיוצאת מהם זיווה, ומחמתיים הם, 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 הם סובלים, מחמתיים הם גם כן נטמעים, אז לכן בפני כבודן לא היו מטבילין רק על, על גביהם, אלא על גבי הכל. בראשונה הייתה הוצאת המת קשה לקרוביו יותר ממיתתו. למה יותר ממידתו? מפני שהיו צריכים להשקיע, בלם, להביא את תכריכים שהם יקרים, ככה היו נוהגים העשירים, העניים רצו להצמיד את הפער, וראו שאין להם כסף, אז היה להם קשה יותר את העניין של הוצאת המת יותר מאשר המיטה שלו, עד שהיו קרוביו מניחים אותו ובורחים. הם אמרו, אנחנו לא נתעסק עם הקבורה שלו, נניח את המת ככה, לא נתעסק בצורכי הקבורה, שכדי שיבואו אחרים, חברה קדישא וכולי, שידאגו לתכריכים, שיעשו משהו, כדי שאנחנו לא נתבייש. עד שבא רבן גמליאל ונהג קלות ראש בעצמו ויצא בכלי פשתן. רבן גמליאל לקראת מידתו הוא ציווה שיקברו אותו בכלי פשתן שהם כלים, אה, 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 כלים שהם אה, זולים וכך שכדי שכולם ינהגו אחריו כדי שלא יהיה את הפער הזה שהעשירים נוהגים בדרך מסוימת והעניים בדרך אחרת וככה הם מתביישים. כולם ינהגו בכלי פשתן ונהגו העם אחריו לצאת בכלי פשתן כך נהגו כולם יש שאומרים שרבן גמליאל לא נהג בעצמו, דהיינו שציווה, לאחר מייבתו כך ינהגו, אלא כבר בחייו, כאשר הוא בא וליווה את, את, את קרוביו, בני משפחתו, וכן הלאה, מי שהיה מוטה עליו לקוברו, היה כבר קובר אותם מחלה פשתן, וכך כולם נהגו כמותו ולא התביישו. אמר רב פמא והעיד נאו גלמא אפילו בצרדה בר זוזה, אפילו בבגד, שבתחריכים שעשויים מקנבוס. שהוא הרבה יותר זול מפשטן, דהיינו אנחנו הרבה יותר מחמירים עם הרבן גמליאל כדי שלא נגיע לכדי קנאה ולידי מצב כזה שלא יטפלו בצורכי המת. אין מניחין את המיטה ברחוב, כך למדנו בדברי המשנה, לא מניחים למה? מפני ההספד. אמר רב פפא, אין מועד בפני תלמיד חכם, וכל שכן חנוכה ופורים. עכשיו ידוע במות תלמיד חכם, אנחנו לא מונעים הספד. אין מועד, מבחינתו זה כמו יום חול ומספינים אותו. אז כמובן שמניחים את המיטה ברחוב, מספינים אותו, ולאו לא כמה מועדים שהם הרגלים, אלא גם חנוגו ופורים שהם קלים יותר, גם שם הם לא עומדים בפני זה. ואנא מי בפניו. להספיר אותו בפניו מספילים, אבל שלא בפניו, לא, לא מספילים שלא בפניו. מה איני? והרב כהנא אסף זה לרב זוויד מנהרדא בפום נהרה. רב כהנא היה בכלל בפום נהרה, עיר אחרת אז גולאי לפני התלמיד חכם, ובכל אופן הוא ספד אותו, ובכל אופן זה היה במועד. אתה רואה שאפילו שלא בפניו, ואין הגמרא, אמר רב פאפי, יום שמועה, הווה, כבפניו דמי. יום שמועה שהוא שמד באותו היום שהוא מת, זה נחשב כאילו מספיד אותו בפניו. אז ההספד הזה הוא לכבודו של המת, ולכן אפשר בכל המועד. אומרת הגמרא, אמר אולה, הספד על לב. מה זה הספד שמדברים בדרך כלל? כמובן אנחנו מדברים לגבי הספד, הדיבורים שמספידים. אלא שאם אומרים במקרא הספד, אנחנו מדברים על הכאה על לב. דכתיב, כתוב על שדיים סופדים, כך נאמר בישעיה, על שדיים, וכך הוא מדבר לגבי אנשים, דהיינו על מקום מחזה, סופדים. כמובן סופדים זה לא עניין של אמירה, אלא עניין של מכים. אז הכאה על מקום הלב זה נקרא עניין של הספד. טיפוח ביד, כשאנחנו אומרים שמטפחים, זה יד על יד. יש גם הקאת כף על ירך, שזה מה שנקרא מספקין, מה שלמדנו במסכת אה, ברכות, האופן, טיפוח המדובר אה, אה, בכל מקום זה ביד. קילוס ברגל, כל מקום שנקטו התנאים קילוס, לא מה שנקרא במקרא, אלא כי במקרא קילוס זה עניין של לועג ומקלס, דהיינו אדם שאומר דברים לא טובים, אלא קילוס זה עניין של, עניין של הספד. ברגל, זה היה כדאי שאדם מכה עם הרגל על גבי הקרקע. תנו רבנן, המקלס לא יקלס בסנדל, לא יקל עם הרגל, על גבי קרקע כאשר יש לו סנדל, שיכולים להיות מותרים הרצועות והנעל, טיפול לו מהרגל, וזה יכול להזיק לו, אלא במנעל, מפני הסכנה, רק במנעל שהוא צמוד לרגל, זה אפשרי, כדי שלא תבוא לידי סכנה. אמר רבי יוחנן, אבל, כיוון שנהנע ראשו, שוב אין מנחמין רשאין ליישב אצלו. כיוון שנהנע ראשו, דהיינו, קיבל את האבלות בסוף ימ לא רשם המנחים עוד לבוא ולישב אצלו. אז לא דווקא בסוף ימי השבעה, אלא גם כאשר באים ויושבים אצלו מנחמים. והוא נהנה הראשון, דהיינו שהספיק לו הניחום הזה, צריכים לקום ולא לישב אצלו פעם נוספת, לא להמשיך ולנחמו. אומרת הגמרא, ואמר רבי יוחנן, הכל חייבים לעמוד מפני נשיא, חוץ מאבל וחולה, פני נשיא, והדרת פני זקן, וכמובן שהוא נשיא בישראל, צריכים לעמוד בפניו, כולם, חוץ. מאבל שהוא יושב על הקרקע וזה קשה בעבורו לקום וכמו כן חולה שקשה לו לקום שאותם לא מכריחים לקום ואמר רבי יוחנן לכל אומרים להם שבו חוץ מאבל וחולה דהיינו כמה שהם כבר קמו לפני לכבוד הנשיא וכעת הם מעוניינים להישב האבל והחולה אומרים להם שבו אז שואלים מה החידוש הרי אמרת שלקום הם לא קמים אז כשהם קמו כבר להגיד להם שבו מה הצד לא לומר להם אז יש אומרים שזה איקא דאמרי, שרבי יוחנן כך אמר, הוא דיבר לגבי אלו שכבר עמדו, שאומרים להם שבו, והוא לא אמר את עצם העניין של שלא יעמדו. ויש אומרים שלא, יש כאן ריבוטה נוספת, שלמרות שהם כבר קמו, ויש כאן עניין שאם תאמר להם לשב, באותו הזמן יש כאן עניין של קצת פגיעה בכבודו, בכל אופן אתה יכול לומר להם שבו, באותו אבל וחולה. דבר נוסף, שכאשר אתה אומר להם שבו, זה כביכול אתה אומר לאבל שב באבלך, לכל אתה אומר לו שב בחולי אחד, גם שתימשך עליך האבלות, תימשך עליך החולי, אולי לא נאמר להם כך, כמה שאפשר לומר להם. אמר רב יהודה אמר רב, אבל יום ראשון אסור לאכול לחם משלו. זה היום הראשון שלא אוכל האבל משלו, ורבנן למה תקנו זאת? כדי שהאבלים יהיה מישהו שידאג להם, שהאבל מחמת אבלותו, אם תגיד לו שהוא יאכל משלו, בסופו של דבר הוא לא ידאג לעצמו ויענה את עצמו. לכן עושים סעודת אברהה, מיד לאחר הקבורה, מביאים לו מזון משל אחרים ויושבים וסועדים איתו. "מדאמר לרחמה ליחזקאל הם עדים קרא אשמחת בעלמא" מה שאמר הקדוש ברוך הוא ליחזקאל, ולחם אנשים לא תאכל. באותו הזמן שהוא אמר לו שאשתו תמות במגפה ופתע פתא פתאום, זה יהיה סימן לעם ישראל שיהיה להם חורבן ולא מספיק להתאבל על קרוביהם. אז הוא אמר לו גם כאן אל תינן בני האבלות, דהיינו לחם אנשים לא תאכל. משמע שהאבלים כן אוכלים לחם של אחרים. אומרים, רבי רב ורבי יוסף, מחלפי סעודתיו לאדדיהם. היו מחליפים כל אחד בזמן אבלותו את הסעודות ביניהם. כך שהוא היה אוכל את שלו, זה היה אוכל את שלו, באופן הזה, כאילו לא אבל לא אוכל משלו. ואמר רב יהודה, אמר רב, מת בעיר. כל בני העיר אסורים בעשיית מלאכה. כאשר מת בעיר לפני הקבורה, כדי שיתעסקו בצורכי הקבורה שלו, אז כל בני העיר עשויים בעשיית מלאכה, כדי שיהיה מישהו שיתעסק בקבורתו. אומר דבר הרב מנונא, לדרום שם מקום. שמה כל שיפורה דשכבה כל מכריז על אדם שמת. חזה הנכין שדכא עבדה אבי דתרא אנשים שמתעסקים במלאכתם. איך מתעסקים במלאכתם צריך לדאוג את צורכי המת. אמר לו ליבו הנכין שבשמתא, אמר להם שאתם תהיו בנידוי. לא שכבה במטה וכי אין כאן מת בעיר, איך אתם עוסקים במלאכתכם? אמרו לחבורתא במטה. יש פירוש אחד, יש חבורות חברות, קהילות קהילות יש בעיר, והוא משוייך לקהילה מסוימת שבני הקהילה דואגים לו, אז אנחנו לא קשורים לאותה הקהילה. פירוש נוסף חבור, תראה לנו חברה קדישא. יש חברה קדישא שדואגים לצורכי המתים בעיר, ולא מוטל על שאר בני העיר לדאוג לצורכי המתים, כבר ידאגו לו, לכן אנחנו מתעסקים עם מלאכתנו. אמר לו יחי שריה לחור. יש שגורסים שריה דהיינו שמותר הדבר מלכתחיל לכל אחד, יש ושאומרים שערי הלכו, דהיינו מותר לכם הנידוי, זה מה שהתכוון לומר. בכל אופן, בין כך ובין כך, כאשר יש חברה קדישה, כפי שבימינו, חברה קדישה, זקה, כל, יש כל אלו שדואגים לצורכי המת, אז בני העיר מותרים במלאכה. אמר רב יהודה, אמר רב, כל המתקשה על מתו יותר מדי, על מת אחר הוא בוכה. כל אדם שבוכה מעבר למה שציוו חז"ל בענייני מאה שבעה והשלושים, שזה הזמן של אדם צריך לבכות את מתו, צריך לקבל ניחומים, שהוא בוכה מעבר לכך, יותר מדי מכה את עצמו, בוכה במשך זמן רב, דהיינו שהוא בכך כופר במידותיו של הקדוש ברוך הוא, כאילו הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לא רחמן דיו, ואני מרחם יותר ממנו. כמובן שכל מידותיו של הקדוש ברוך הוא, כן לאמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, הכל מדוד. אז צריך להתאבל, צריך לבכות קצת, כי זה הטבע האדם, אבל לא יותר מכך, ואדם שב על מת אחר הוא בוכה, השם מביא לו חלילה עוד מת אחר כדי שיבכה גם עליו. זה כמעין מה שהיה עם חטא המרגלים. אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני מביא לכם בכייה של דורות. זה מה שהקדוש ברוך הוא קבע את בכייה של דורות, עניין של תשעה באב, שזה היה באותו הזמן. כך גם בדיוק באותו העניין, שאתה בוכה בכייה של חינם, הוא נותן לו עוד בכייה ועוד בכייה מחמת כן. מספר את הגמרא, הייתא דאבות בשיבותא דרבונה. הייתה אישה שהייתה שכנה של רבונה. הבו לה שבעה בנה, היו לה שבעה בנים, מת חד מניו, מת לה אחד מהבנים, הבית קבחיה ביתר תעלה, בכתה עליו יותר מדי, שלח לה רב הונא לא תעבדי אחי, אל תעשי ככה, לא אשגחה בלו התייחסה אליו והמשיכה לבכות את הבן שלה, שלח לה, איציית את תמותיו. אם תצייתי לי תפסיקי לבכות זה יהיה טוב לך, ואילו צבי צבדת לאידך, דהיינו תכיני עוד תכריכים, עוד צדה לדרך לבן הבא שלך. כי הוא גם הולך למות. אומרת הגמרא מית, באמת מת הבן הבא שלה, ומשום שהיא בכתה גם עליו יותר מדי, ומיתו כולו. בסופו של דבר, כל בניה מתו מחמת כן. לסוף, אמר לה תימוש זביד על עיניו שלך. בסוף, אחר שמתו כולם, היא המשיכה לבכות יותר מדי ולהצטער. אמר לה, כבר תכיני תכריכים לעצמך, כי גם את הולכת למות. ומיתה, באמת היא מתה בסופו של דבר. נאמר בפסוק, אל תבכו למת ואל תנודו לו. מה יש ללמוד משם? אל תבכו למת יותר מדי. ואל תנודו לא יותר מכשיעור. כך דרשים חז"ל מאותו העניין. תנודו זה עניין להניע את הראש, להניע בצער את הראש, לא יותר מכשיעור. הכיצד? שלושה ימים לבכי, כפי שאמרנו, שלושה ימים הראשונים, זה הימים הקשים ביותר לאבילול, זה ימים לבכי, שבעה להספד, עדיין יושב בצער, שלושים לגיוס ולתספורת, מכאן ואילך, אמר הקדוש ברוך הוא, אי אתם רחמנים בו יותר ממני. נאמר עוד באותו הפסוק שהבאנו, בכו בכו להולך. אנחנו נקרא את כל הפסוק. נאמר בו אל תבכו למת ואל תגו, תנודו לו. בכו, בכו להולך כי לא ישוב עוד וראה את ארץ מולדתו. זה נאמר בירמיה כלפי המלך אליקים. אבל בכל אופן דורשים חז"ל מזה בכו בכו להולך. אמר רב יהודה להולך בלא בנים. הרי כבר אמרת אל תבכו למת. אז מה פשוט שאתה אומר בכו בכו להולך? אלא אמנם אל תבכו למת. אבל להולך, מי שהולך ללא בנים, אכן יש לבכות. למה? כי הוא לא השאיר עוד זרע ב... וזה מה שבן אמר, ב... ולא ישוב עוד וראה את עצמו על תורן, לא ישאיר מישהו בעולם הזה אה, שימשיך את דרכו. רבישוע בן לוי אומרת, לגמרא לא עזה לבי אבלה, אבלה. הוא לא הולך <תאבלה> משום ביטול תורה, לא הולך לנחם את האבלים, אלא למען דאזיל בלא בנה, בלא רק מי שמת בלא בנים, ערירי, הוא הולך לנחם אותו. לכתיב, בחו בחו להולך. <תאבלה> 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 כי לא ישוב עוד וראה את ארץ מולדתו, כך הוא למד משם, ולכן הוא הלך לנחם אותם, כי להם יש אכן אבל רב יותר. אומרת הגמרא רבונה, אמר, זה שעבר עבירה ושנה בה. מי זה ההולך? ההולך זה מי שעבר עבירה ושנה בה, דהיינו המשיך ועשה כן אותה עבירה, וכפי שנראה נעשית לו כהתר, והוא לא יכול עוד לשוב חזרה, זה ההולך, הולך לכיוון העבירות ולא יכול לשוב חזרה, עליו יש לבכות ולהצטער ולהתאבל. רב הונא אומר לגמרא לתמיד, אמר רב הונא, כיוון שבר אדם עבירה ושנה בה, הותרה לו. ויש לנו לשאול, הותרה לו סלקדתר וכי הותר הדבר מהתורה? אלא איימא מה נעשית לו כהיתר. מלכתחילה, כשאדם עדיין לא עושה את העבירה, תמיד בפעם הראשונה אדם מסתפק האם לעשות את העבירה או שלא, הוא מנתח את זה בראשו, מביא את זה לידי בית המשפט. בסופו של דבר, אחר שהוא כבר עשה את העבירה פעם אחת, אז הוא כבר הורגל, יש לו כבר איזה משהו של הישנות. המוח כבר, הוא זור הוא פחות מביא את זה לידי דיון. פעם שלישית עוד יותר, פעם רביעית עוד יותר. כשאדם כבר נכנס ועושה את העבירה כריטואל קבוע, אז ודאי שהוא כבר לא שופט את העניין כפי שהוא שפט אותו בהתחלה. זה נקרא של נעשית לו כהיתר. אמר רבי לוי, אבל שלושה ימים הראשונים יראה את עצמו כאילו חרב מונחת לו בין שתי ירחותיו. יש אומרים שבין שתי כתפיו, דהיינו חרב, שמונחת ובאה ויכולה עוד להרוג אותו. למה? כי מידת הדין מתוחה לאבל, שאחד מקרוביו נפטר. אז צריך להיזהר מאוד ולהירתע מאוד מאותם הימים הראשונים. ומשלושה עד שבעה, כאילו מונחת לו כנגדו בקרן תזווית. דהיינו, התרחקה החרב, מידת הדין קצת התרחקה, מונחת בקרן תזווית, אבל עדיין בביתו מונחת החרב. יש עדיין חשש מאוד גדול. ומכאן ואילך, דהיינו אחר השבעה, כאילו עוברת כנגדו בשוק. בין השבעה לשלושים, זהו הזמן שכאילו עוברת כנגדו בשוק. דהיינו, עדיין נמצאת בסביבה שלו, אבל כבר לא בתוך ביתו. עדיין יש מידת עדין עד כאן מסכת מועד קטן, דף כ"ז.